היי טריידרס, הרץ, חברת השכרת הרכב, 21-30, אני בדיוק שוברת את הלואו כרגע ב-21-40, לחצתי, איפה קיבלתי? 21-35, טוב, לא בדיוק איפה שרציתי, אני רק מקווה שהיא תמשיך כאן, אני בשורט של 2,000 מניות בהרץ, היא נראית מצוין, היא בירידות של יותר מ-6%, ממש ברגע זה שברה את הלואו, חברת השכרת הרכב הגרועה ביותר בתולדות האנושות, לפי ניסיוני האישי לפחות, אבל הנה, תראו איזה יופי. איזה יופי של שבירה. מתכונן כאן לפרשיאל. לקחתי. טוב, לא בדיוק בנקודה הנמוכה ביותר, אבל שמתי 179 דולר בצד. בסך הכל טרייד נחמד להתחיל איתו. סינה נראית מצוין על סף שבירת הלואו. 39 דולר. הנה זה בא, אני בשורט. אוקיי, יש לי 2,000 מניות בשורט בסינה, קצת מסוכן כי זה ברייקדאון. אני בדרך כלל אוהב לקחת מניות בריברסל ולא בברייקדאון, אבל סינה כאן ממש שברה כרגע את הלואו, אני מאוד מקווה שתיתן לי פשוט את הפרשיאל. ובינתיים זה נראה טוב, אני ברווח כבר של 300 דולר, 370, 400. מנסה לקחת כאן, לא, החמצתי. החמצתי את הנקודה. HAL ב... התנהגות אופיינית לאחר יום חזק מאוד של עליות. שימו לב מה קרה אתמול ב-HAL, ריצה מטורפת מאזור ה-50 ו-50 עד אזור ה-57-50. אני הולך לבצע כאן שורט מתחת ללור ב-55-30. היא צריכה פשוט לצאת מתוך הריינג', שימו לב על המשולש הזה, זה הריינג' שלה. היא פשוט צריכה לבחור אחד מהכיוונים, ונראה לי כרגע שהיא בוחרת את הכיוון כלפי מטה. אני עומד לבצע כאן שורט של 2,000 מניות. הנה זה בא. אוקיי, אני בשורט ב-HAL, אני מקווה שהיא תרד. אני אגב ארצה מאוד להוסיף מתחת ללור ב-55-10. טוב, אני החמצתי מקודם את נקודת הפרשל שלי, הייתי ברווח של 400 דולר בסינה, שימו לב, אני כבר בהפסד כאן של 500, עומד לסגור, 700, טוב, מחוץ לסינה. היה לי 400 דולר ביד והחמצתי את הנקודה, אבל זה קורה. שימו לב ל-BIIB, היא נראית מצוין כאן, מתחת ללור, 30-50, אני בשורט. לקחתי 800 מניות בשורט, היא מאוד מאוד עצבנית המניה הזו, אבל הנה זה בא, אוקיי? יש שבירה ב-BIIB, מצוין. עכשיו אני רק צריך שהיא תיתן לי לפחות 50-60 סנט, כי זה פחות או יותר מה שאני מסכן כאן. תראו איזה יופי. איזה יופי. אוקיי? אני רוצה לראות כאן המשך. 800 מניות בשורט ב-BIIB, בינתיים זה נראה טוב. מחיר הממוצע שלי 310.60. המניה כרגע כמעט דולר מתחת לזה. אוקיי, זה טוב, יפה. זה ממשיך, יש לי כבר 950 דולר רווח כאן. עוד לא מימשתי, אני מתכונן לממש. אני אקנה 600 מניות. בסימן ראשון של תיקון אני אקנה 600 מניות. הנה כבר, הנה השבירה. תראו איזה יופי. 1,500 דולר, מתכונן לקנות. לא רוצה לראות סימן לתיקון בכלל. סימן ראשון אני אלחץ על הכפתור. יש לי כבר 1,700 דולר רווח. היא מתקנת. נראה לי שהיא עומדת לתקן. אוקיי. עומד לקנות. טוב. יש פרשיאל, לא בדיוק ניצלתי את כל התנופה כלפי מטה, אבל שמתי בצד מעל 1,000 דולר, לא רע. HAL עובדת לפי התוכניות, הנה בדיוק כאן עכשיו על הלואו, מתכנן להוסיף כאן עוד 1,000 מניות כפי שתוכנן מלכתחילה. אוקיי, אני בשורט של 3,000 מניות ב-HAL, מקווה לשבירה של 55 דולר. BIIB ירדה מעל 4 דולרים, פשוט יוצא מהכלל, עדיין יש לי שורט של 200 מניות, אני קונה 100 מניות כאן באזור הזה ב-BIIB. מימשתי, ובסך הכל יופי של טרייד ב-BIIB, מעל 1,700 דולר רווח. חיכינו ל-IPO הזה, VA עומדת לעבור את ההיי של החמש דקות הראשונות, 28.60, שימו לב, נרות של חמש דקות כאן, והיא ממש עומדת לעבור כרגע,
אני עומד לקנות, כמות קטנה יחסית קונה, 1,200 מניות. טוב, והיא עשתה את העבודה. אני ברווח כאן של 20 ומשהו סנטים, מתכונן למכור 900, מוכר, לא טרייד חיי, אבל בסך הכל שמתי בצד 243 דולר, ופריצה יפה של ההיי ב-VA. AJL עשתה את העבודה בגדול, שימו לב לשבירה כאן מתחת ל-55 דולר ו-10 סנטים, אני ברווח של 1,400 דולר, 1,300, אני עומד לקנות 2,700 מניות, לוחץ על הכפתור, קונה, מימשתי 1,100 דולר ב-AJL וכרגע מורווח 2,900 דולר, אז עד כאן יופי של יום מסחר עם הפסד אחד בלבד מקודם בסינה. תראו את BIAB. פשוט מדהים, מעל 6 דולר, יש לי עדיין 100 מניות, 584 דולר רווח, קונה, מממש, גמרתי עם BIAB, אין ספק שזה אחד הטרידים הטובים שלי להיום. AJL גמרה את העבודה, כך נראה לי לפחות, עדיין 100 מניות, מימשתי קרוב ל-1400 דולר, קונה כרגע את 100 המניות האחרונות, סוגר עינן ב-AJL, אני חושב שהיא הולכת לעשות כאן את הריברסל שלה, אין סיבה שאני אחזיק אותה. VA גם כן גמרה את העבודה שלה, יוצא ממנה, מוכר את 100 המניות האחרונות, בסך הכל שעה וחצי של עבודה, 3,143 דולר, תודה רבה שצפיתם ולהתראות.